קרן נדל"ן גייסה 400 מיליון דולר והמשקיעים מקבלים בחזרה 0. הכל הלך לפח. תנו לי 2 דקות להסביר לכם בדיוק איך זה קרה ולמה אני עושה את זה הפוך לגמרי. S2 Capital בראשות סקוט אברט הייתה אחת החברות הכי לוהטות בכל שוק הנדל"ן האמריקאי. תשמעו את המספרים, הם רכשו יותר מ10,000 דירות בשנה. הם עקפו את כל השחקנים הכי גדולים בשוק. באזור דלס הם סגרו קרן ראשונה של 400 מיליון דולר, כשהיעד המקורי היה בכלל 250. הם בנו מותג מוביל עם מערכות מתקדמות וכיסוי תקשורתי מהחלומות, כתבות בכל האתרים, עיתונות וטלוויזיה. והסיפור האישי של סקוט אברט, בחור שנשר מהלימודים, היה על תלושי מזון והגיע למיליונים. סיפור הצלחה אמריקאי קלאסי. סקוט היה כוכב. ואז הגיע 2024, ואז 2025, ועכשיו 2026. והקרן מחקה את כל הכסף של המשקיעים. 400 מיליון דולר הלכו לאפס. הנכסים הגיעו לעיקולים. החברה ניסתה לעשות כל מיני טריקים פיננסיים להציל את המצב, אבל כלום. כל הכסף הלך לפח. איך יכול להיות שחברה כזאת גדולה, כזאת מצליחה, מגיעה לאפס? אז זה לא היה מזל רע. זה היה רצף של החלטות גרועות. 1. מינוף גבוה בריבית משתנה. אברט אמר פעם שריבית קבועה זה לפריירים, וכשהריבית קפצה ב-50%, המשפט הזה הפך לקטלני. 2. האמינו שהעלייה בסחירות באה מהשיפוצים שלהם, אבל האמת, חלק גדול מזה היה פשוט שוק חם, ושוק חם יכול גם להתקרר, הכל יכול לרדת. וזה בדיוק מה שקרה, דמי הסחירות ירדו ב-24%, ההוצאות עלו ב-16%. 3. עודף היצע שדחף את הסחירות עוד יותר למטה. 4, ואולי הכי חשוב, ביטחון עצמי מוגזם. המטה הגדול, הצוות, המותג, ההצגה הנוצצת, הכל עלה מלא כסף. והנה הלקח המרכזי, וזה מאוד מאוד קריטי. הרבה מודלים והרבה חברות עברו מצוין בעולם אחד בלבד. ריבית נמוכה, שוק עולה. ברגע שהעולם משתנה, כל המבנה קרס. כשיש לך 20 נכסים בקרן אחת וכולם ממונפים באותה צורה, הם גוררים אחד את השני למטה. אפקט הדומינו. אתה חשוף לשוק במשך שנים ורק מתפלל שהכל ישחק לטובתך. אתה לא שולט בכלום, אתה מחזיק ומקווה. אתה בעצם מאמר. אני עובד אחרת לגמרי. אני עובד בפיקס אנד פליפ. נכנס לעסקה, משביח אותה, יוצא מהר. בלי חשיפה של שנים לתנודות בשוק. כל עסקה אצלי עומדת בפני עצמה. אין 20 נכסים שקשורים אחד לשני. אם עסקה אחת לא עבדה, היא לא מפילה את כל השאר. ובעיקר אני מייצר את הרווח דרך הביצוע, דרך הקנייה הנכונה, השיפוץ והמחירה, לא דרך תפילה שהריבית תרד. אני שולט בתוצאה, לא מאמר עליה. אני נמצא בכל נכס, אני בודק אותו. כמה נכסים מתוך ה-40,000 נכסים שסקוט אברט החזיק, כמה נכסים נראה לכם שהוא הצליח לראות לפני שהוא קנה אותם? יש משפט מאוד מפורסם של וורן באפט שאומר, רק כשהגאות יורדת, אתה מגלה מי שחה בלי בגד ים. וזה בדיוק מה שקרה כאן. כל עוד הריבית הייתה נמוכה, כולם נראו גאונים. ברגע שהגאות ירדה, S2 וסקוט שלנו נשארו חשופים לגמרי. אז אם אתם רוצים ללמוד איך להרוויח כסף, והרבה מנדל"ן בארצות הברית, בלי לקחת את הסיכונים שהפיל קרן של 400 מיליון דולר, יש לי וובינר שאני מלמד בו בדיוק את השיטה הזאת. צעד אחר צעד, בדיוק את מה שאנחנו עושים. הכל, בלי סודות. הלינק בביו. תהיו חכמים, תהיו נזילים, ותמיד תשחו עם בגד ים. נתראה.